איפה הוויטמין C שלי? איפה הוויטמין C שלי? איפה הקיבי שלי? זהבה בטלוויזיה עם הקיבי שלנו? קיבי עסיסי עם ויטמין C. שמאל תתעורר יא תלוש, רד מעץ, אנחנו נוסעים! הופה, שים לב. Excuse me, do you speak English or French or Swedish or Yiddish? יא, הופה, ישראלית! אני ישראלית, ראית עם בעסיסי. אסי, סי. אתה ישראלי? בטח! תראה לי מדבקה בבקשה. הופה, הוא ישראלי! אני ישראלית, ראית עם בעסיסי. אני ישראלית, ראית עם בעסיסי. קחו רק אותי. אבל דווקא התפוח נחמד. זה התפריט הישראלי והקלטת ה-DVD הראשונה של סבא טוביה, אשר נקראת סבא טוביה מסיבה ביער. בתפריטים האלו משקיעים באנימציה של איגואנות וצבים, בדיוק כמו בקלטת הוידאו של סבא טוביה. במיוחד אתם רואים עכשיו את האפקטים המרהיבים האלה, ונגיד אם לוחצים על פרקים, זה ממש הלפשה מצוינת שמעבירים בו, שיש בו סאונד אפקט של אש. והנה, אותם אנימציות של שירים של סבא טוביה, עם מאחורי הקלעים, ואפילו קליפ שנלקח בדיוק מהפתיח של עצמו. אני בכוונה נוהג לדבר הרבה כדי להימנע מזכויות היוצרים. זה בגלל שזה שיר הנושא הנקרא סבא טוביה. אני לא בטוח אם זה זכויות יוצרים, אבל איכשהו ננסה להתרגל להיות הפים פעם.